אוקיי. טוב, אז שלום לכולם. מי שעוד לא מכיר ולא היה באף הרצאה שלי, אז שמי אלי, חובב פייתון המון המון שנים, ונכון לעכשיו כבר יוצא מהסטילס מוד של הומלנד, שזה הסטארט-אפ שלי בשנתיים פלוס האחרונות, משהו כזה. שנייה. זה לא היה אמור לקפוץ. אוקיי. אז בכמה מילים, אני בוגר תוכנית אלפיות, זה אפרופו עולם הכדאי לשמוע אותי, ויש לי רקע עשיר של פיתוח, מערכות לחימה ובעולמות הסייבר. אני סטארט-אפיסט מ-92, למעשה אפילו יש לי אקסיט ראשון בשנת 2000, וגם הייתי סמנכ"ל פיתוח בכל מיני חברות. בנוסף לזה, אני נמצא חזק בעולמות החינוך. זה התחיל עם גברים חרדים, היום זה גם נשים חרדיות וערבים ולוחמים, יש לנו כיתת לוחמים עכשיו, ופייתון היא גם כלי הדרכה שם, אז לשמחתי גם זה קיים. רק שנייה. אז על מה אנחנו נדבר היום? זה אולי משלים את ההרצאה של דן, אני רוצה לחזור לבסיס של מה זה קלאס, ואולי המלצה איך לעבוד איתו נכון בפייתון, איך לכתוב אותו. אולי מילה על השם שבחרתי של הנושא של אפקטיביות. אני לא מחפש יעילות במובן של ירוץ יותר מהר או יתפוס פחות זיכרון, למרות שגם את זה נקבל על הדרך. בסופו של יום, בתור מי שמוביל צוותים ומדריך או יועץ לכל מיני סטארט-אפים אחרים, מעניין אותי האפקטיביות של מה שאנחנו עושים בהקשר העסקי, איך זה עוזר לחברה שאנחנו עובדים עבורה, איך זה עוזר לצוות שלנו, ושם לפעמים השיקולים הם שונים, ולכן האפקטיביות זה אפקטיביות שלנו כמפתחים, הפרודוקטיביות שלנו, היכולת שלנו להשיג את המטרות שלנו, בסופו של דבר אנחנו עושים קלאס כדי לעשות איזושהי פונקציונליות, והאם ואיך אנחנו מצליחים להשיג אותה בצורה הטובה ביותר, אז אולי ניכנס טיפה ונדבר. יש לי פה חלק של ההרצאה שהוא יהיה מוכר למי שראה הרצאות שלי בעבר, זה האמת עבר כמה שינויים, אבל מי שלא מכיר את הנושא של דאטה קלאסס וכו', רק שנייה, אני צריך לראות, להיות מסוגל לראות את הצ'אט, איפה זה? אוקיי, אני לא בטוח שאני רואה את הצ'אט. אז אם יהיה דברים בצ'אט, אולי מישהו יגיד לי, יש פה צ'אט? אני יכול עוד קריאה שאני... אוקיי. אז אם אתם רוצים, גם אתם יכולים להתפרץ ולשאול שאלות, זה בסדר. מי שראה את ההרצאה שלי, Data Classes, אני קצת אחזור על זה, כי אני חושב שData Classes מהווים קפיצת מדרגה ביכולות הפיתוניות לכתוב קלאסים בצורה טובה, אפקטיבית בלשוני. ובאמת הקפיצה הזאת מאפשרת עכשיו דברים נוספים שמקלים לנו את החיים ועושים אותם יותר טובים. אז נקפוץ פנימה. דן באמת בהרצאה הקודמת הזכיר את הנושא של בוילרפלייט ואת העובדה שזה מכביד עלינו ולכאורה זה. יש מקומות שבאמת זה מוצדק ודן באמת נתן דוגמאות כאלה, אבל יש מקומות שזה מיותר ואנחנו יכולים לעשות את אותו דבר עם פחות בוילרפלייט. ואם זה עם פחות, זה אומר שאנחנו משקיעים את הזמן שלנו בדברים יותר מעניינים מאשר לעשות את זה. ובעיניי גם הבוילרפלייט הוא תמיד דברים משעממים, צריך לעשות אותם. אז אם אנחנו כותבים קלאס, צריך לכתוב לו את הפונקציית אינית ולהתחיל את כל המשתנים שלו וכל מיני דברים כאלה. אבל בעצם יש דרך יותר טובה לעשות את זה, ואז כדאי לנו לעבור אליה. אז בואו ניקח איזשהו... אותו קלאס שהצגתי בפייקון בעולם של הנושא של מלאי, יש לנו פריטי מלאי ואנחנו רוצים לעבוד עליהם ולעשות כל מיני דברים, והשקף הזה מציג איזושהי דוגמה של איך אנחנו כותבים כזה קלאס, בצורה הכי פשוטה, יש לנו איזשהו אייטם ואנחנו מגדירים את הפונקציה שמאתחלת אותו, אני חושב, שוב, מי שמכיר דאטה קלאסס יודע מה מחכה לו בהמשך, אבל זה הצורה שנהגנו לעבוד לפני הדאטה קלאסס, ובעצם אם רצינו לעשות איזו הדפסה, מי שמכיר את הפונקציה STR או RAPR, היה צריך לכתוב
תצוגה יפה, כי הדיפולט של להציג קלאס בפייתון הוא לא הכי מוצח שבעולם, הוא מציג לנו איזשהו סטרינג מוזר שמציג את הכתובת שלו. אם יישאר זמן, אולי אני אעשה קצת הדגמה של ההבדלים האלה בקוד לייב, נראה באמת איך אנחנו מתקדמים בזמן. וכמובן, יש לנו גם פונקציות שבהן אנחנו לוקחים את ה-members או את השדות שיש לנו בתוך הקלאס, ומשתמשים בהם ומכפילים אותם או מקבלים כל מיני ערכים וכך הלאה. ואז יש כל מיני התנהגויות. למשל, אם אתם רואים פה את אייטם 1 ואייטם 2, לכאורה שני אייטמס שהיינו מצפים שהם יהיו שווים. כלומר, היינו מצפים שהחלק הזה יגיד לנו true. אכן אייטם 1 שווה לאייטם 2. לצערנו זה לא המקרה בשפת פייתון. הדיפולט במקרה הזה שמשווים אובייקטים הוא ID של האובייקט, וה-ID של האובייקט הוא במקרה הכתובת שלו, ואלה שני אובייקטים שונים, שגם יכולים, הם שני אינסטנסים שונים, ולכן הם שונים, הם שונים, למרות שיש להם אותם ערכים, ולמרות שהיינו מצפים שהם יהיו אותו דבר. גם היינו גם אולי רוצים לעשות מצב שאם יש לנו רשימה של אייטמס כאלה, נוכל למיין אותם. כשאנחנו עושים את הדבר הזה בקלאסים רגילים, אנחנו לא יכולים לעשות את זה, למעשה אנחנו פשוט נתקעים, וכשהמילה sort בעצם לא ממיינת אותם כמו שהיינו מצפים, נדמה לי שאפילו מוציא שגיאה שאי אפשר להשוות אותם, או משהו בסגנון, ואנחנו גם לא יכולים להשתמש בהם כאייטם שהוא מפתח במילון שאנחנו משתמשים. יש שאלה אם כדאי או לא כדאי לעשות את זה, אבל אנחנו פשוט לא יכולים. אז זה דוגמאות לדברים. יש הרצאה שגם נתתי בנושא של טייפינס, אני מזכיר אותה. טייפינס עוזרים לנו לקרוא את הדברים. דן התייחס לזה טיפה. אכן מדובר באנוטציות, סוג של הערות בתוך הקוד, משהו שהוא לא... ה-executable מתעלם ממנו החלוטין. כשאנחנו מריצים את הקוד פייתון, הוא לא באמת בודק עם name string, הוא לא בודק עם unit price and float, זה ממש לא מעניין את הקוד, תכניסו לפה מה שאתם רוצים, הכל יעבוד. כמובן, שאם נעשה פעולה של חיבור, של float עם string, אז ניקשל, בכל זאת יש לנו כאן דברים של, שהם לא יבדים, אבל בהחלט בהחלט זה מאפשר לנו לעשות את ה-static analysis, ומי שעדיין לא מכיר את MyPy, שגם אותו דן הזכיר, מוזמן לעשות אנליזה של הקוד ולראות אם יש טעויות שהקומפיילר יכול לגלות כבר בזמן שהוא בודק את הקוד בצורה סטטית. גם IDEs, הסביבות הפיתוח שלנו, כמו הפייצ'ארם והוויז'ואל סטודיו, יודעים להשתמש בזה היום ולסמן לנו על שגיאות כשאנחנו עושים string ועוד float. מאחר והגדרתי את זה ככה, אם אני אעשה פעולה שמחברת את הname עם ה-unit price, הוא יודע לי שיש כאן שגיאה שאי אפשר לחבר אותם, משהו שהיינו מצפים ושמחים שהוא יקרה. ואני חושב שהקוד גם יותר קריא כשאנחנו נותנים את ההערות הקטנות האלה, אז בעיניי זה קצת יותר מאיטיות של הקוד. מי שלא מכיר את האנוטציה, לכל משתנה אפשר להגדיר את הטייפ שלו, ולא חובה, אפשר להגדיר את הראשון ואת האחרון. אפשר להגיד מה סוג, מה הפונקציה מחזירה, ואם היא לא מחזירה כלום, אז מחזירים נן, ואינית זאת פונקציה שמחזירה נן. אז זה הרחבה של האינית שיש לה גם טייפינס. אז אני עובר עכשיו להציג את הדאטה קלאס, שזה החלק הראשון שמגדיל את האפקטיביות שלנו. אותו דאטה קלאס שציינו קודם, עם כל המסכים שהיו מקודם, כל הפונקציונליות כולה, כולל הטייפינס, נראה ככה. בזה גמרנו את העבודה. השורה הראשונה היא כמובן האימפורט של הדקורטור שאנחנו צריכים. וכל מה שאנחנו עושים, אנחנו אומרים, אוקיי, הקלאס הזה, במקום להתייחס אליו כקלאס רגיל, אנחנו מגדירים אותו כדאטה קלאס. ובעצם יש בו שלושה דברים, name, unit price ו-quantity. פונקציית האינית נוצרת עבורנו, וכל מיני פונקציות שדיברתי קודם, כמו השוואה ורפרזנטציה, וכל הדברים האלה, הם קורים עבורנו בקסם נפלא שהפייתון יודע לעשות בשבילנו. והפונקציה האחרונה היא אותה פונקציה כמו שהייתה מקודם, פשוט היא חישוב פשוט, והיא באמת לוקחת את ה-members. ובכך בעצם סיימנו את כל העבודה שהיה לנו מקודם. אז אם נסכם, במקום להגדיר פונקציית אינית ולמלא בתוך הדברים ולעשות כל מיני פונקציות השוואה כדי שנוכל להשוות אותם כמו שאנחנו רוצים להשוות אותם, אנחנו בעצם מקבלים את כל זה out of the box ברגע שאנחנו עושים את הדבר הזה. לדאטה קלאס יש עוד המון המון תכונות חיוביות.
התכונה הראשונה שאפשרית כמובן בפונקציית init זה לתת לה default value לחלק מהערכים, זאת אומרת במקרה הזה למשל, אנחנו מוסיפים ערך default לאחד הערכים, כמובן אפשר לעשות את זה גם ב-init, פשוט לא איבדנו שום יכולת, ותכף תראו שבעצם אנחנו לא מאבדים שום דבר כתוצאה מזה שאנחנו עוברים לדאטה קלאס. הוא מייצר לנו את כל הפונקציות האלה, כמו שאמרתי, הפונקציה repair מייצרת גם את הפונקציה string, השוואה, והשוואה היא כמו שהיינו מצפים שהיא תהיה, שניים שיש להם את אותם ערכים בשדות, יקבלו שם שווים, ולא השוואה על בסיס ה-ID, כלומר אם זה אותו אובייקט, הוא גם מאפשר לנו להגיד קטן, גדול וכו', וגם מאפשר לנו לייצר את הפונקציית הש שמאפשרת להשתמש בפריט שעשינו בתור פוינטר במילון. אז בעצם כל הדברים האלה נוצרים עבורנו ברגע שיצרנו את הקלאס, והם נוצרים נכון בצורה שמאפשרת לנו מיד לעבוד איתם. כמובן הפונקציות של ההשפעה... עולים בצ'אט, מה זה ריפר ואיך זה קשור ל-STR? ריפר, למי שלא מכיר, זה ה-representation של קלאס, או בכלל של אובייקט, שמאפשר, שזה סוג הסטרינג שצריך לכתוב כדי לייצר את האובייקט הזה עם הערכים שיש לו. זה צורה מסוימת לכתוב, כמובן בפייתון אפשר לממש אותו, וכתוצאה מהמימוש לקבל משהו. כשפונקציית STR לא מוגדרת, אז הפונקציה repair, ופונקציית ה-representation קיימת, אז משתמשים בה במקום הפונקציית STR, ולכן אפשר לעשות פשוט את ה... ברגע שמקבלים את זה, מקבלים בחינם את הפונקציה שהופכת אותו לסטרינג ידידותי, שהסטרינג הזה הוא בעצם, אולי יש לי בהמשך איזשהו דוגמה, ואם לא אני אדגים את זה בהמשך, אבל בעצם סטרינג ידידותי שאומר, זה inventory item, במקרה שלנו, בואו נחזור לפה ונראה, אם יצרתי פה משהו שנניח השם הוא אלי, unit price הוא 3, וה-quantity 0, אז הוא יכתוב inventory item, יפתח סוגריים, יכתוב אלי, או name שווה אלי, סיק, unit price שווה 3, ו-quantity שווה 0, גור סוגריים, זה ייצוג שמאפשר לראות את האובייקט. שנייה, אני אחזור עוד טיפה, כי זה, הנה. זה בעצם, הריפר ייצר דבר כזה, שזה מאפשר לנו בעצם לייצר, זה הסטרינג שמייצר את האובייקט, וה-STR ייצר אותו דבר אם לא עשינו דיפולט שונה, אם לא דרסנו אותו ועשינו משהו אחר, שהוא יותר מתאים לנו. אוקיי. יש עוד שאלה, רגע, שאמרת שהקומפרטורים נוצרים נכון, איך הדאטה קלאס יודע אם אני רוצה להשוות מוצרים לפי מחיר או לקסיקיוגרפית או כל דרך אחרת? נכון. השאלה בעצם איך הוא יודע לסדר אותם, כשאני אומר sort, מה אני מתכוון? אבל אם נסתכל, יש פה דוגמה לשלושה אובייקטים, והמיון הטבעי שהיינו חושבים זה קודם לפי השדה הראשון, אחר כך לפי השדה השני, אחר כך לפי השדה השלישי. זה מה שזה עושה. הוא מתייחס אליהם כאל טאפלים, ומסדר אותם כטאפלים, ממיין אותם את כל האובייקטים האלה. קודם כל לפי הראשון, אחר כך לפי השני, וכן הלאה. ולכן זה סוג של הסדר הטבעי שהיינו מצפים. והסדר מוגדר, נחזור עוד טיפה, הסדר מוגדר על ידי הסדר שהגדרנו פה. זה הראשון, זה השני, זה השלישי. הגדרנו את הסדר, זה גם סדר השמה שלהם אם אנחנו עושים name initialization. אם אני רוצה לעשות sort לפי פילד כלשהו ספציפי, אז אני אעשה אותו הכי למעלה, זה מה שאתה אומר. נכון, נכון. זאת אומרת, תחליט, אם אתה רוצה להשתמש במיון, ואתה רוצה לשים ערכים, אז באמת תסדר את זה בצורה הזו. אז בעצם, אני חוזר רגע, סליחה. דיברנו על הערך דיפולטי, ודיברנו על כל הפונקציות הנהדרות האלה, שאנחנו מקבלים בחינם. כשאמרתי ציינתי את הדקורטור, הדקורטור מאפשר לנו עוד כמה דברים נחמדים. למשל, אנחנו יכולים להחליט אם אנחנו רוצים שהוא ייצר עבורנו את פונקציית האינית או לא. ואם הוא לא מייצר עבורנו את פונקציית האינית, אז אנחנו יכולים לכתוב אותה, נגיד לו פה פשוט false, אתם רואים פה את הערכים עם הדיפולט. נגיד לו false, ואז אנחנו נוכל לכתוב איזה פונקציית init שנרצה, באיזה צורה שנרצה, ונחסוך לעצמנו את ה... ולא ניקח את הדיפולט שלו. אותו דבר כמו שאתם רואים לכל הפונקציות האלה. שימו לב שלהש קוראים unsafe hash. הסיבה לזה שאם משתמשים בקלאס בתור אינדקס במילון, אז בעצם משתמשים באיזשהו סוג של טאפל שהוקפה בזמן,
כי הוא צריך להיות פרוזן, ואם הקלאס הזה ישתנה אחר כך, אז בעצם ההש שלו ישתנה, וכתוצאה מזה הוא לא יהיה יותר האובייקט, הוא לא יותר הפוינטר. לכן יש כאן אלמנט שמי שרוצה לעשות את זה צריך להיות מודע, בזה שהם קראו לזה unsafe hash, והדיפולט שלו הוא false, כלומר זה לא נוצר. אם אתה מייצר אותו, סימן שאתה יודע מה אתה עושה, וקוראים לזה unsafe, מדגישים לכם שתיזהרו מאוד בדברים האלה. פרוזן, מי שלא מכיר, אומר שאי אפשר לשנות את זה, ועל ידי כך בעצם, כשמייצרים את האובייקט הוא תמיד קבוע, ואז יותר קל להשתמש בו כפוינטר. אני נותן עוד דוגמה אחת של הפונקציה שמשווה בין שני אייטמים שנוצרו על ידי דאטה קלאס. במקרה של הקלאס שאני הגדרתי, הפונקציה הזאת תראה ככה. היא פשוט תיקח ותשווה שני טאפלים בסופו של דבר, שלושת הערכים שהם של האובייקט של הסלף, ושלושת הערכים של האובייקט שאנחנו משווים אליו. אם שלושת הערכים שווים זה לזה כטאפל, הראשון לראשון, השני לשני והשלישי לשלישי, מצוין. זה גם מוודא שאנחנו מאותו סוג. זאת אומרת, זה is self class, זה אומר שזה מאותו טייפ לגמרי, או משהו שיורש אותו ויש לו את אותן תכונות. ואם זה בשלושת הפרמטרים האלה שווה, אז אנחנו קיבלנו את הפונקציה כמו שצריך. אחרת, not implemented, וכמובן שאפשר להרחיב ולהחליף אותה. כמו שאמרתי, equal היא פונקציה שאתם יכולים לראות, שאתם יכולים להגיד לו false ולממש מה שאתם רוצים. אם אתם רוצים להשוות את הקלאס שלכם למספר, ואתם רוצים לממש את זה, גם זה אפשר לעשות. פה אני מאוד בגישה שגם דן אמר שאנחנו ניתן לתוכניתנים את הכוח, ונסמוך עליהם שהם עושים עבודה טובה ולא משתוללים עם הארכיטקטורה ועושים דברים. רק ניתן להם בדיפולט את השימוש הטוב, הנוח והמומלץ. אז זה נושא של הדוגמה, כמובן שיש את כל שאר הפונקציות שציינו. זה סיכום של התכונות שדיברנו, הפרמטרים שאפשר להעביר לדקורטור של דאטה קלאס. ואם אני ממשיך טיפה, יש כאן כמובן את אותה השוואה שעכשיו האייטמים, שני האייטמים הראשונים ייצאו שווים. בסורט באמת נקבל אותם לפי הסדר, ואנחנו יכולים לעשות אנסר. אני ממליץ לכם לקרוא הלאה, אני במצגת הזאת כן מתכוון לנסות להרחיב דברים נוספים מעבר לדאטה קלאס, ולא רק על כל היתרונות והדברים הנפלאים שדאטה קלאס מספק לנו, אבל ברמת הפילד, ברמת כל שדה שאנחנו מגדירים, אפשר לעשות עוד כל מיני דברים, יש לכם פה כל מיני דברים שאפשר לעשות אותם, לדוגמה, האם אנחנו רוצים להתחיל אותו או לא, האם אנחנו רוצים... האם הוא, בכלל אנחנו רוצים להתחיל אותו לרשימה, אולי יותר קל לראות את זה ככה. זה מדגים את התכונות שרשמתי בשקף הקודם. אז אתם יכולים לראות כאן את הדברים, למשל, את הערך של Y, כשאני אעשה סטרינג של משהו שהוא מסוג C, אם אני אעשה אובייקט, נניח C קטן שווה C גדול ואתן לו ערכים, אז האובייקט Y לא יופיע בתוצאה, וגם האובייקט Z. זאת אומרת, הם לא יופיעו. אני יכול לתת דיפולט כשאני רוצה לתת עוד תכונות, כי עכשיו אני לא יכול לתת לו שווה 10, כמו שעשיתי מקודם. אם אני רוצה להתחיל משהו לרשימה, אני יכול להשתמש במשהו שנקרא דיפולט פקטורי. יש ניואנס בתחול של אובייקטים של קלאס, כשמתחילים אותם לאובייקטים מסוג רשימה, תיזהרו מזה, כשאתם מתחילים לרשימה, הרשימה הזאת היא אובייקט קבוע, ואז אם מוסיפים לרשימה, אז האובייקט הבא ניגש לאותה רשימה. ולכן כאן צריך להיזהר, ולכן צריך דיפולט פקטורי. שוב, ניואנסים שהם נכונים גם לקלאסים רגילים, ופה נתנו להם מענה. ויכול להיות שיש פה איזה שדה שאני לא מאתחיל אותו, אבל הוסיפו פונקציה שנקראת פוסט-אינית, שהדאטה קלאס, מאחר והוא מייצר את פונקציית האינית, דאטה קלאס יודע, ואם היא קיימת, הוא קורא לה אחרי שהוא מסיים את פונקציית האינית, ובעצם שם אפשר לעשות השלמות נוספות במידת הצורך, במידה ואתם רוצים לעשות דברים נוספים. אז כמו שאמרתי, מדובר פה במנגנון מאוד גדול, תכליתו היא לחסוך לנו זמן ולהוריד מאיתנו בוילר פלייט, שהרבה פעמים הוא מאוד מאוד שטנצי. ראיתי המון פונקציות אינית שנראות x שווה, סליחה, self.x שווה x, self.y שווה y, self.z שווה z וכן הלאה. פשוט לכתוב את זה, וכאן אנחנו פשוט מגדירים במינימום בדיוק מה שאנחנו רוצים ועושים את זה.
דאטה קלאסס תומכים בירושה. צריך להיזהר בירושה מרובה, זה יכול לעשות בלגן וצריך להבין מה עושים, אבל זה נתמך. ויש להם גם כל מיני פונקציות עזר, ושוב, אני לא הולך עכשיו לעבור על כל זה, זה לא הרצאה על דאטה קלאסס, אלא דאטה קלאסס and beyond. אז מי שרוצה, בהחלט יש את ההרצאה שהעברתי בפייקון, היא ביוטיוב, מי שרוצה בהחלט מוזמן לפנות אליי או לשאול שאלות, ואם יישאר זמן אני אשמח להרחיב במקרה שיש עוד דברים. אני רוצה לעבור לדבר הבא שנקרא סלוטס. סלוטס זה סוג של קסם בפייתון. בעצם הסלוטס מאפשרים דבר מאוד מעניין, וככה הם נראים בפייתון הקלאסי. הם מאפשרים לנו בעצם להגיד, אנחנו בקלאס הזה, יש כאן איזה שגיאה, אנחנו בקלאס הזה, זה המילה קלאס נצמדה לשורה הראשונה במקום לשורה השנייה, אז תתעלמו. בעצם אנחנו אומרים, לקלאס הזה יש בדיוק, בדיוק חריצים, שלושה חריצים תמיד, name, unit price ו-quantity on end. אם אני אכתוב לאיזשהו אינסטנס נקודה משהו אחר, other quantity, אז הוא יגיד לי, אין דבר כזה, ויוציא לי שגיאה. למה עושים את זה? אז קודם כל, הקלאס הופך להיות הרבה יותר בטוח לשימוש, כי בעצם הוא לא מאפשר לנו לטעות ולקרוא לקוונטיטי עם שגיאת כתיב, או ששכחנו שם איזושהי אות, ולא לשים לב שבעצם אין דבר כזה, ופייתון יודע לבלוע את הדברים האלה. בנוסף, הוא בעצם מייעל את הקלאס, כי ברגע שאנחנו אומרים לו שזה המצב, הוא לא מעביר את המשתנים דרך משתנה שנקרא דנדר דיקט אנדרסקור אנדרסקור, דיקט אנדרסקור אנדרסקור. המשתנה הזה בעצם הוא משהו שכל פעם שאנחנו פונים לאיזשהו אטריביוט של הקלאס, הוא הולך, מחפש אותו בדיקשנרי, מוצא אותו, מבין מה זה, והולך לשם, ושם יש לו פוינטר לאובייקט, אלא הוא פשוט במקרה הזה פונה ישירות. מאחר ויש כאן התאמה ידועה מראש, ומאחר וזה כבר לא דינמי, הקלאס הזה הוא כבר לא יכול להיות דינמי, ואי אפשר להוסיף לו דברים חדשים, אז יודעים מראש מה הדברים, ולכן מארגנים את זה בצורה יותר טובה. זה גם חוסך בזיכרון של הקלאס, ואם אתם מייצרים, אם זה קלאס שאתם מייצרים לנו אלפי פריטים או מאות אלפי פריטים, אז החיסכון הופך להיות משמעותי, מפני שזה לא צריך את המילון הזה. הקלאס יודע לגשת לאטריביוט שלו בלי המילון, ולכן הגישה היא הרבה יותר יעילה, היא גם חוסכת לנו סטפ וגם חוסכת לנו מקום. אז בעצם כשאנחנו מגדירים את זה ככה, יש לנו קוד שהוא גם יותר בטוח, אנחנו לא נכתוב שם עם טעות ופייתון יוכל את זה וישמח ויגדיר לנו משתנה חדש, עוד ממבר בקלאס, הוא גם יעשה אותו יותר יעיל וגם יעשה אותו עם פחות זיכרון, כלומר גם יותר מהיר וגם פחות זיכרון. שוב, הדרייב שלי הוא דווקא היתרון של קוד יותר בטוח ויותר סגור. אבל אחד הדברים המעניינים שבעצם כשאנחנו רואים את הקוד הזה ואנחנו מבינים איך דאטה קלאס כתוב מאחורי הקלעים, או אלה שמבינים, אפשר לעשות את הטריק הבא. בעצם דאטה קלאס סלוטס, אני בעצם אומר, מוסיף דקורטור חדש, וברגע שאני מוסיף אותו לדאטה קלאס, אני בעצם אומר, אוקיי, כל זה, זה דאטה קלאס, ועכשיו אני בעצם אומר, עזוב אותי, אני רוצה אותו כסלוטס, כלומר, אני לא רוצה להתחיל לכתוב סלוטס שווה וכו' ולשאת כל שם בנפרד, אלא על ידי תוספת אחת קטנה, אני עושה את זה. לצערי זה עוד לא קיים בפייפאי, לא העליתי את זה, אז אני פשוט יכול לשים את הסורס בקבוצה יחד עם המצגת, מי שירצה להשתמש. ובעצם הדקורטור הקטן הזה מאפשר לנו לעשות את כל הקסם של סלוטס בתוספת של שורה אחת, ובעצם אנחנו אומרים, ואני מאמין, כל הקלאס, דאטה קלאסים שלי מכילים את הדקורטור הזה, אלא אם כן יש סיבה חריגה שבה אני אומר, כן, אני רוצה לאפשר פה איזה משהו אחר. ובעצם בשני דקורטורים קיבלנו לא רק בחינם את כל מה שנתן לנו קודם הדאטה קלאס, אלא גם משהו שהוא קצת יותר בטוח וקצת יותר יעיל. אז בעצם עלינו כיתה. אז אני עובר לדקורטור הבא בתור. והוא מטפל בנושא של סריליזיישן.
זה כן קיים בפייפאי, אז אתם פשוט יכולים לעשות לו pip install, data classes JSON, ובעצם כשאנחנו מדברים על סריליזציה, מה אנחנו רוצים בעצם? להיות מסוגלים להפוך דברים ל-JSON או ל-Dictionary ולטפל בהם בדברים אחרים. כל מה שאנחנו עושים זה מוסיפים את השורה הזאת של data class JSON, לאותו data class שהיה לנו מקודם, ושוב אנחנו מקבלים בחינם המון דברים, מן הסתם את הנושא של היכולת להמיר ל-JSON ול-Dictionary, וגם להמיר חזרה, כאן כתבתי גם איזה משהו כזה מצחיק, שאני ממיר אותו ל-JSON, ממיר חזרה ומקבל בדיוק את אותו אייטם אחד בחזרה, ואותו דבר מ-Dictionary. זאת אומרת, כדי לסכם את כל הדברים עד עכשיו, בסופו של דבר, אנחנו מוסיפים לכל קלאס שלנו שלוש שורות. הדאטה קלאס JSON, דאטה קלאס slots ודאטה קלאס. ואנחנו חוסכים לעצמנו המון עבודה ומקבלים המון פונקציות שימושיות מאוד, שמישהו אחר כבר חשב ויצר אותם ועשה המון עבודה כדי שהן יהיו הכי טובות עבורנו. אז זה היה הסקירה, וזה בעצם המודל שלי. אני כן אוהב את הנושא של הטייפינג והעובדה שלכל דבר יש טייפ. אנחנו, כשעובדים עם דאטה קלאס, מאוד טבעי להוסיף את הטייפינגס, כי יש לנו שורה לכל משתנה, ואז עושים נקודותיים ואומרים מהו, ובכך קיבלנו כבר באדיטור יכולת להפנות אותנו לטעויות או שגיאות או לכל דבר אחר. שאלות עד כאן, ואז אולי נעבור לאיזה חלק שאני גם אדגים את זה בקוד. שאלות? טוב, אני אשאל שאלה בכל זאת. ה-Data Classes Slots הוא קומפטבילי עם ה-Data Classes JSON? זאת אומרת... כן, כן, אני משתמש בשלושתם. אם זה לא היה ברור, אני שם שלוש שורות מוסיף לכל קלאס. אמרתי את זה, אני מוסיף את שלוש שורות האלה, וכל... עוד לא היה לי איזושהי קומבינציה שהיה לי איזושהי קושי איתו. היה לי באמת מאוד מאוד קל. זה מפתיע לפעמים עד כמה הדברים האלה עובדים טוב זה עם זה, עם... נכון, אז באמת אין בעיית להשתמש בשלושתם. זה מאוד נוח גם, כי אני כן, בהרבה מקרים צריך להעביר דברים לג'ייסון ודברים כאלה. אני כן אומר שלא ניסיתי את זה אף פעם על אובייקטים של ג'אנגו, כי שם יש מודל משלו. זה לא דאטה קלאס, אלא זה מודל של ג'אנגו. ולכן אובייקטים של ג'אנגו מתנהגים אחרת, ואף פעם לא ניסיתי את כל הפונקציונליות הזאת עליהם, אז שמה אין לי, אני לא מכיר קומפטביליות של ג'אנגו לדברים האלה. תגיד, יש סיבה שדאטה קלאס סלוטס זה לא פיצ'ר בדאטה קלאס? האמת, כנראה שהיה צריך אולי באמת לעשות איזה פאפ קטן לנושא הזה. אני משתמש לזה הרבה זמן. ואני חושב שזה פחות מוכר, ואולי אני כמו דן מגיע מעולמות ה-C, והרבה פעמים יעילות, ויצא לי לעבוד עם אובייקטים באיזשהו פרויקט עם Machine Learning שדרשו, שהיה כמות עצומה של אובייקטים, ושם הייתי עסוק בלצמצם את הגודל שלהם. אחר כך עברתי לממש אובייקטים של C בפייתון, כי היה שם ממש ביטפילדס ודברים כאלה, ולשמחתי זה נתמך בפייתון נטיבי, אבל באמת בקטע הזה יש פה אלמנט, שהמודעות שלי לכל מיני דברים כמו סלוטס וכולי, אז פשוט חיברתי את הדברים וזה איזשהו קוד קטן. דרך אגב, בהקשר הזה יש גם אוברד קטן להתחול של דאטה קלאס, כי הוא בעצם צריך לבצע את כל הפונקציות האלה עבורנו, ולכן כשהקוד רץ פעם ראשונה נוסף איזשהו דיליי, להערכתי לא משהו מדיד, זה לא משהו שאני הרגשתי את ההשפעה שלו, ואף פעם לא טרחתי למדוד אותו. שמע, שינוי כזה לא דורש פאפ. שלח אימייל לפייתון עדי, אז מה אתם חושבים על להוסיף סלוטס אוטומטית לדאטה קלאסס? יכול להשתזרמו איתך. למי לשלוח? יש מיילינג ליסט שנקרא פייתון עדי, אז אגב, כל מי שכאן לא מכיר אותו, כדאי להכיר אותו. מיילינג ליסט שנקרא פייתון עדי, אז שמה שעושים בו, שולחים רעיון, ואז גוידו אומר לך שזה מטומטם, ואז 10 אנשים אחרי זה אומרים לך גם שהוא מטומטם, אבל פעם באלף רעיונות שאתה שולח, אומרים לך שהרעיון זה רעיון טוב, ואז הוא מתגשם. זה הקונטנט של האנשים בתבוצה הזאת. אז סבבה. אז יש לי שיעורי בית, באמת,
נשמע שמשהו שאני הייתי רוצה לראות אותו באמת כדיפולט, שמוסיפים עוד דאטה סלוטס, סליחה, סלוטס שווה true or false ונגמר, ואם אתה עושה אותו true, יאללה, יש לך אותו, וחסכנו שורת דקורטור, אולי אפילו לעשות אותו בדיפולט true, אבל זה תהיה שאלה. מן הסתם כרגע זה לא נכון, הדיפולט הוא false, ולכן זה יכול להשפיע על קוד של אנשים, אבל כן, רעיון טוב, אז קיבלתי את הדבר. טוב, עוד שאלות או נעבור קצת להדגים את הדברים האלה, איך הם עובדים וקצת נראה את זה. בוא נדגים. רואים כבר את המסך שלי? אני... כן, רואים. אוקיי. אז... אז זה ה... וואה, עשה לי פה כל מיני קונטרולים. זה הקוד שתיארתי קודם, איך עובדים עם ה... הנה, למעשה... בואו נבטל את הפונקציה הזאת. זה הקלאס כמו שכותבים אותו לצורך העניין פעם. ואז אנחנו בעצם יכולים לייצר אובייקטים כאלה ולראות אותם. שנייה. אז אם זה אייטם אחד, ואני כותב אייטם... אז זה הדיפולט, ככה הוא מדפיס את עצמו בדיפולט בעצם. ואם נעשה כזה אייטם 2 שהוא במקרה אותו דבר, אז הנטייה שלנו הייתה להגיד כן, זה בעצם אותו דבר, אבל אם אני אכתוב אייטם 1 שווה שווה אייטם 2, אנחנו מקבלים false. כלומר, באמת משהו קצת מוזר. ואם אני אעשה... איך היי פייתון לא צועק עליך על הניו לנד של ווינדוס, זה מדהים. על מה? על הניו לנד של ווינדוס שהדבקת שם, זה מדהים איך הוא זורם איתך. כן. אז אם אני מנסה לעשות כאן איזושהי פעולת מיון על שלושה אייטמס, אז בעצם הוא אומר לי, אני לא יודע לעשות קטן בין אינבנטורי אייטם לאינבנטורי אייטם, אני לא יודע להשוות אותם. לא באמת מסדר אותם לפי שום דבר, אני פשוט לא יודע. אוקיי? אז בעצם, וככה אני יכול לעבור על כל התכונות, בוא נעשה רגע את ה... אם אני אוסיף עכשיו את הקוד של הדאטה קלאס, שאומר, אוקיי, זה דאטה קלאס, ושוב, אני כותב, בדומה, נזכיר פה למה שהיה מקודם, פה כתבנו את הפונקציית init, והתחלנו להגיד כל דבר שווה כל דבר, פה רק הגדרנו לכל דבר את הטייפ שלו, והוספנו את הפונקציה, ואז כשאני אנסה לחזור לדוגמה על הפעולה, לא נורא. אז אם נעשה שוב את הפעולה הזאת של אייטם אחד שווה לזה, עכשיו הוא האינבנטורי אייטם החדש, כי הגדרתי אותו מחדש, וניקח את אייטם 2,
ונכתוב עכשיו. והקסם עשה את שלו, ואכן יש לנו, אנחנו, הוא אומר לנו שזה אכן אותו דבר, שזה בעצם בעיניי התנהגות שהייתי מצפה. ועכשיו ניקח את ה... ועכשיו אני אכתוב. איך אותו סטרינג של זה יוצא? שאלה טובה. אז קודם, למה הוא לא עשה את זה? כי הדיפולט של order הוא false בהפעלה של הדקורטור. באמת? אוקיי, יפה. זה מה שאתה אמרת. כן, כן, כן. אז בעצם הייתי צריך להוסיף כאן את ה... בדאטה קלאס order שווה true. בואו נראה אם זה עושה לנו את העבודה. מה? וואו. אוקיי. דעת הקלאס הזה באמת חזק. מה? כן, רק שנייה. זה הווינדאוז. זה הווינדאוז, אה? שנייה. אך, ווינדאוז, ווינדאוז, ווינדאוז. למה? אבל הוא נותן שגיאה על אסינק איו. כן, אני לא מבין מה כאן יש לי, אבל בסדר. מה שנשבר פה זה לא הקוד שלך, אלא אייפויטון. כן, כן. טוב, אז תאמינו לי שזה עובד לי. אכן, קודם כל הסתכלתי שנייה במצגת, הדיפולט של אורדר הוא אכן פולס, ו... זה היה צריך לעשות את זה נכון, אולי הקונטרול M חסר לו, אני לא יודע מה. ניסוי קטן. בעצם לא, אני אניח שאתם תאמינו לי. אז יש כאן את הדברים האלה, ו... סורטד. ננסה להריץ את זה שוב, אולי זה יעבוד עכשיו, כאילו... מה זה? קשה לי להאמין. נסה. מה לעשות? תביא רק את הסטרינג של אייטם אחד בשביל... את הסטרינג של? אייטם אחד. עכשיו זה עבד. אוקיי. טוב, אני צריך רק עוד פעם לעשות אנטר, בסדר. אז באמת אתם יכולים לראות את הסדר שהוא באמת, טוב, פחות רואים את זה, אבל כנראה הייתי צריך לקחת יוניט פרייס יותר קטן, ואז רואים שזה אכן לפי הסדר. כמובן לקחתי פה שני אייטמים שווים, כי עשיתי בדמו הקודם הדגמה שהם שווים. אז בעצם אתם חושב שהם מבינים את הרעיון, ונעבור אולי ל... עושה ככה. יש לי את האחד ה... השאלה אם אתם רוצים ממש להיכנס לכל פילד, כי הזמן שהוקצה לי הולך להיגמר, או שנעשה קצת הדגמה של עוד דברים. אני אבחר בעוד דברים. לא יודע מה יש מאחורי הקופסה הזאת, אבל בואו נעשה את זה. כן. אז שנייה.
משום מה, הדוגמה הנוספת שלי, אני לא מוצא אותה בדוגמאות שהכנתי לעצמי בצד, אז כמו, אז נאלתר, ונעשה כאן את ה... אוקיי. אז פה בעצם הוספתי את הדאטה קלאס JSON. אתם רואים שיש פה שני דקורטורים. כל הפונקציה נשארת אותו דבר. כלומר, כל מה שעשיתי זה להוסיף את הדאטה קלאס JSON הזה. ומה עכשיו? עוד פעם, השטות הזאת. אוקיי. תתן להם את זה, נראה לי זה בסדר. כן, בסדר. ועכשיו אם אני אעשה אייטם... אז אתם רואים את הקלות שקיבלתי סריליזציה, to JSON מחזיר לי string. או מילון. כלומר, יש לי אפשרות המרה מאוד קלה, מאוד נוחה. ובכיוון האחר, אז אני מקבל בחזרה את האובייקט, כן? ואותו דבר from JSON מקבל string, את ה... באופן מפתיע אותו אובייקט, כלומר, יש לנו פה יכולת קלה לנוע ולעשות סריליזציה למילון, לכל מיני דברים. מי שרוצה לטאפל דווקא גם כמובן יכול, אני רואה יתרון במילון כי יש לו זה. אם כבר טאפל, אז אפשר גם לעשות לנאים טאפל או שזה לא ממומש? מה זה? אתה אומר אפשר להחליף לטאפל גם, יש, אז אני אומר, אם יש גם name טאפל, זה יכול לפתור את העניין. אני לא חושב שיש לו, לא, אין לו to טאפל ו-from טאפל, אמרתי שמישהו, כן. אבל אתה אומר אפשר לממש את זה. זה קיים בדאטה קלאס, לא, זה קיים, דאטה קלאס נותן לך פונקציה as טאפל או from טאפל, יש כבר בדאטה קלאס, כאילו, יש גם את אלה, אבל פשוט זה בצורה הרבה יותר נוחה ו... אינטואיטיבית וגם יותר מאפשרת. מי שכותב אנקודרים, נורא קל עכשיו להשלים את זה, כאילו כל מה שצריך זה להכניס את זה לאיזשהו אנקודר, ויהיה לנו גם את כל האובייקט הזה סיריליזבל באופן כללי ורחב יותר, שאנחנו מעבירים רק אנקודר. אז אותו דבר עם הדאטה קלאס סלוטס. אז אתם יכולים לראות שעכשיו צריך לעשות אימפורט של דאטה קלאס סלוטס, ולהגיד לו שוב שזה סלוטס, ובזה בעצם נקבל, טוב, לא יודע למה, אבל בעצם עכשיו אני שוב במצב הנהדר שיש לי את הסלוטס, וכמו שאתם מבינים אפשר לכתוב את שלוש השורות דאטה קלאס ג'ייסון, נעשה את זה, מבחינת הדאטה סלוטס ודאטה קלאס סלוטס, דאטה קלאס ג'ייסון ודאטה קלאס, יש חשיבות לסדר? הדאטה קלאס, הדאטה קלאס ענקי במרכאות, שהופך את זה לדאטה קלאס חייב להיות הראשון שמופעל, כלומר צמוד לקלאס, כי השני האחרים מצפים לדאטה קלאס, הדאטה קלאס חוזר עם כל מיני תכונות שמאוד מקלים על הכתיבה של סלוטס ושל ג'ייסון, ולכן הוא צריך להיות הראשון. נדמה לי שבסדר אני איכשהו תמיד עושה קודם קלאס, אחר כך סלוטס, בסוף ג'ייסון. לא עשית אימפורט לג'ייסון. בסדר שונה, אז אני סקרן מה יקרה. יכול להיות שעכשיו זה עושה איזושהי בעיה. אבל הסדר לא אמור לשנות.
ואז יש לנו את האובייקט. תשימו לב שכשאני פותח, אין לנו כאן את הדיקט שאופייני לקלאסים רגילים. כלומר, אין את אותו אחד שדרכו עושים את המעבר. כמו שאמרתי, זה חוסך במקום וחוסך בזמן. יש כאן המון המון דברים אחרים שאנחנו קיבלנו בחינם. ואולי הייתי צריך להדגים עם דאטה קלאס רגיל מקודם, כדי להראות את העובדה שבדרך כלל זה כן מייצר את זה. אז זה בעצם משלים את ההדגמה גם של הג'ייסונים וגם של הסלוטס. אולי הייתי צריך לעשות איזושהי הדגמה של הסייז, אבל כדי להראות את ה... בעצם, שנייה, שבעצם הגודל יותר קטן, אבל זה ייקח לי קצת הרבה זמן. אוקיי, עוד שאלות או שזהו ואז סיימתי? מעולה, אז תודה רבה לכולם.